שלום, אנחנו רואים פה שאלת כללים. אנחנו נשאלים על ארבעה כלובים שממוספרים מ-1 עד 4. גם מצרפים לנו אפילו שרטוט. אומרים לנו שיש שני נמרים ושני אריות, ויש לנו בכל כלוב רק חיה אחת. אנחנו גם יודעים ששני הנמרים נמצאים בכלובים שלא סמוכים זה לזה, ואין לנו הגבלה על האריות. תוספת של איזה מהנתונים תאפשר לדעת בוודאות איזו חיה נמצאת בכל כלוב. אז אנחנו נעבוד עם התשובות ונראה האם יש לנו התנגשות בין הנתונים והאם אנחנו יכולים להגיע לסידור מוחלט שאין לנו יותר מאופציה אחת לסדר אותו. אז בוא נצייר לנו את הכלובים. ארבעה כלובים. אם בכלוב מספר 1 יש נמר, בוא נסתכל על הכללים. אנחנו יודעים לפי כלל ראשון ששני הנמרים נמצאים בכלובים שאינם סמוכים. אז אם פה יש לי נמר, אז גם פה יכול להיות לי נמר, אבל גם פה יכול להיות לי נמר. אז זאת אומרת, יש לי שתי אפשרויות לסדר את זה. אני לא יודע אם הנמר השני נמצא לי בכלוב 3 או 4. לכן אני לא יכול לקבוע בוודאות איזו חיה נמצאת בכל כלוב. לכן תשובה מספר 1 נפסלת. תשובה מספר 2. בכלוב מספר 2 יש אריה. אז אם פה יש אריה, נניח נציב פה נמר, אז הנמר השני חייב להיות לי כאן, וכאן אריה. אבל אני גם רואה שאני יכול לסדר את זה בעוד דרך. אני יכול להציב את הנמר שלי לא פה, אלא פה. ואז הנמר הראשון גם יהיה לי פה. לכן גם כאן יש לי יותר מדרך אחת לסדר. ולכן גם התשובה הזאת היא נפסלת. בוא נראה מה קורה אם אומרים לי שבכלוב מספר 4 יש אריה. אם כאן יש אריה, ואני רוצה ששני הנמרים שלי לא יהיו בכלובים סמוכים, כמו שהכלל אומר, אז אני רוצה, אני בעצם חייב שכאן יהיה לי נמר, כאן נמר, וכאן אריה. אין לי יותר מדרך אחת לסדר. לכן 3 היא התשובה.